לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב איגל מי איגל סמטרס. וואו איזה מטעם יש לי להראות לכם, הסופר פינגס המגניבים נחתו בישראל. המון תודה לחברת ביזיטופ על כך ששלחו לנו את התגובות המגניבות האלה כדי שנוכל לזכור אותם עבורכם. אז מה אנחנו מדברים פה? קודם כל זה אקוסיסטם שלם ואני תכף אסביר למה, אבל בגדול בסופו של דבר מדובר פה על דמויות אספנות קטנות ומגניבות כאלה בסגנון שופקינס, בסגנון זיבלונים, כאשר הן מתחלקות לדמויות רעות וטובות. איך אתם יודעים מי טוב מי רע? בזכות העיניים. עיניים צהובות, דמות רע, עיניים לבנות, דמות טובה. עכשיו, יש המון סוגים של צעצועים מגניבים שהם בעצם מייבים. אז קודם כל יש את הסדרה של ה-Secret Spies, אוקיי? יש מעל 80 דמויות בדבר הזה. כאשר הדמויות מגיעות עם משקפיים, אפשר לקנות בסדרה של מיכל כזה, שזה מגניב, וכך אתם מגלים הדמות שלכם טובה או לא. יש גם מכוניות קטנות כאלה מגניבות, סוג של טרנספורמרים, יש גם המכוניות יותר גדולות ופלייסטים, ויש גם סגנון של בייבלייד מגניב כזה, אוקיי, שאתם שמים את הדמויות וממש משגרים אותם כמו בייבליידים בזירה, והם יכולות ליפול, להתנפץ ומה לא, שזה נורא נורא חמוד. ויש גם סדרת יוטיוב וגם קומיקס, וזה הולך להיות ממש ממש מגניב ומטורף. הדבר הזה קיים כבר בכל חנויות צעצועים בארץ פחות או יותר, ואנחנו הולכים עכשיו לפתוח את כל הדברים המגניבים האלה ולדבר עליהם. חברים, פותחים סופר תינגס רייבלס אוף קבום, עונה ראשונה, יכולים להיות מעל 80 דמויות, זה הסקיות הבודדות. בואו נפתח ונראה מה קיבלנו בפנים. אוקיי, יש לנו את הדמות שלנו, כתוב טופ סיקרט, אוי מגניב, זה מין פייל כזה, אוקיי, והוא בא עם, אנחנו עוד לא יודעים מה זה, אבל מאוד מאוד רציתי להראות את הפתק הזה, שפה אנחנו רואים את כל הוורסיסים אחד נגד השני, אוקיי, ואנחנו כמובן יודעים על כל מיני דמויות אחרות שצריכות להגיע. איך אנחנו יודעים אם זו דמות טובה או רעה? אנחנו צריכים לחמם. יש דמויות שצריך לשים במים, זאת דמות שצריך לחמם אותה, אז אני טיפה עושה שפשוף על העיניים, ומה אני מגלה? שאנחנו מדברים על דמות רעה, טופ סיקרט הזה עם עיניים צהובות, הוא רע חברים. אוקיי, יאללה בואו נפתח את הדמות הבאה. יש פה פתיחה מהירה כזאת, ומה קיבלנו פה? אופה, קיבלנו פה סוג של מכשיר קשר כזה, זה נורא מגניב, כי הכל פה קשור ל... המרגלים, אוקיי, לפני זה הייתה לנו מעטפה, טופ סיקרט, ועכשיו יש לנו את הדבר הזה. איזה צבע הבחור הזה הולך להיות? עוד אחד רע קיבלנו כאן, יש לנו עוד אחד צהוב, חבר'ה, רעים חברים. אגב, יש להם שמות, ובואו רגע נגיד מי זה מי. זה X385-2 חברים, ככה הוא נקרא, וזה טולקי הש, אוקיי, יש גם זוג, יש גם ווקי טוקי אחר, והדמות האחרונה שאנחנו פותחים מהסדרה הזאת, הוא, וואו, זה מנעול חברים, והאם הוא גם רע או שהוא יהיה טוב? הוא גם רע, קיבלנו 3 דמויות רעות, זה נקרא לוקי לוקר, אוקיי? ויש גם דמות של מפתח, אז זה 3 הדמויות שלנו פה, שימו לב, יש חור, אפשר להביש את זה להיפרון, או על הסדרה של הבייבלד אחר כך, זה נורא מגניב, אז ככה פתחנו את האוסף שלנו. חברים, פותחים 2 דמויות מגניבות של ה-Secret Hideout, המחבוא הסודי של Super Things חברים, אנחנו לא יודעים איזה דמות יש בפנים, יש 8 הייד-אוטים שונים, אוקיי, יש פה פתיחה מהירה, ובפנים אנחנו מקבלים את המחל הזה, שזה סוג של כספת, ויש דרך לפתוח אותה, זה סוג של צופן חברים, אוקיי, אנחנו צריכים להתאים איזושהי דמות פה, אוקיי, הנה ככה, הנה נגיד האש הזה נראה לי, אופה, ברגע שאיתנו איתנו את הסמל, קפצה לנו הדמות, זה רעיון מאוד מאוד חמוד להחביא דברים, וקיבלנו פה את הדמות הזדונית הזאת חברים. בואו נראה את הפתק שקיבלנו בפנים, ופה אנחנו בעצם נראה מי הדמות שקיבלנו. אוקיי, יש פה מבחר די מכובד של דמויות. מי הבחור הירוק שלנו? נקרא פירוניוס. אוקיי, פירוניוס. כי הוא סוג של סוג של אגס. אוקיי, זה מגניב, הם הולכים על כל מיני סוגים, ואנחנו היום שולטים עם הרעים. יאללה, בואו נפתח את הדמות השנייה, ונראה מה קיבלנו כאן, הפתיחה המהירה שלנו. ואוקיי, קיבלנו הייד-אוט אחר הפעם. אוקיי, בואו נראה, ננסה לנחש איזה דמות אנחנו יכולים למצוא פה בשביל לפתוח. לא, הנה. אופה, וזה ישר נפתח. ומה קיבלנו פה? אוי, מה זה בכלל? וואו, חברים, אתם לא מבינים איזו מציאה קיבלנו פה, כי זה מאוד מאוד סופר רר הדמות הזאת. אוקיי, גם קיבלנו איתה את המדליה הזאת שנקראת אולטרה רר אוקולוס מקס. כתוב מה זה. אוקיי, והחלק המקדים עם הדמות הזאת, אוקיי, שזו הדמות היחידה לדעתי בסדרה, שמחליפה צבע במים לצבע אדום. אז בואו נזרוק אותו לפה, וניתן לו שנייה, והנה, תוך כדי אנחנו מסתכלים עליו, הוא מקהה. איזה מטורף, מה הסיכוי שנקבל דווקא את הדמות שהיא אחת הנדירות ביותר?
ובגלל זה גם קיבלנו את המדליון הזה, מקליף צבע בינתיים, וישנו גם שתי כספות מגניבות כאלה שאנחנו יכולים להחסן בהם את הדמויות. הפעם אנחנו פותחים את המכוניות סלש סירות שלהם. כאשר אנחנו מדברים פה, פה אנחנו מראש יודעים מה אנחנו קונים, מדברים פה על בייט בוט, ספינה או סירה נושכת, ואנחנו מדברים פה על הספיי הנטר, צייד המרגלים. חברים, אוקיי, יש לנו 8 ספיי ג'טים כאלה שאנחנו יכולים לאסוף, חברים. וואו, זה סגור היטב, הוא כבר מת לראות. והרעיון הוא שאתם יכולים לתפוס ספייז מרגלים אחרים עם מה שאתם מקבלים פה. אוקיי, אז הנה הסירה שלנו, והנה הדמות שאנחנו מקבלים. זה סוג של, מה זה, כיסא? זה מין מסחלת שלג כזאת, אוקיי? בצבע כסוף. צבע כסוף נשמע כבר מיוחד לדעתי. הדמות הזאת נקראת סנו ריידר, יש עליה פיניש כסוף, מה שעושה אותה מאוד מאוד מיוחדת ויחסית נדירה, חברים, כי יש נדירות לדמויות האלה. וכמובן הנה הסירה שלנו או מכונית שלנו שהיא יודעת לתפוס ספייז אחרים. אוקיי, עכשיו בגלל שלכל הדמויות המקדימות האלה יש חור פה מלמטה, אז אפשר לשים אותם בתוך המכוניות, אז כל האקוסיסטם הזה מתאים אחד לשני. ואם אתם רוצים לתפוס מישהו, אתם לוחצים פה על הכפתורים, באים אליו ותופסים אותו ומרימים אותו, כי זה הספיי קצ'ר, שזה מגדיל ספיי הנטר, סליחה. אוקיי, המכונית נראית מגניבה, יש לה גלגלים, היא יודעת להתגלגל, וכמובן הגימיק המטורף הזה שיודע לפתוח את הצוות מקדימה. והדבר השני שאנחנו מקבלים פה זה בעצם הסירה. איזה יופי. והדמות שקיבלנו פה זה נראה כמו מין צנצנת כזאת של רוטב פתוחה, אכן כן, אנחנו רואים גם זה נפתח ויש רוטב בפנים, שזה מגניב. הוא גם בחורה, אגב זה היה בחור טוב סוף סוף, לא שמתי לב, והרעים אוהבים גם גלימות אם לא שמתם לב. אוקיי, וזאת הסירה המגניבה. אוקיי, כאשר מה הגימיק כאן, קודם כל היא יודעת כמובן לנסוע, והיא יודעת למשוך, ולראות טיל, איזה מגניב חברים. בואו נכניס את הטיל חזרה, פותחים את זה ולוחצים פה, והטיל הזה ממש אף יפה. וואו, וכך אנחנו יכולים בעצם לצוד את כל המרגלים, וכמובן הדמות הזאת יכולה לשבת פה בתוך הסירה הזאת, וכל העסק הזה מתגלגל, מאוד מאוד חמוד. אז יש גם דמויות כאלה לאסוף. חברים, והחלק הרביעי בסופר תינג שלנו זה הדבר הזה שנקרא באטל ספינר, שזה מאוד מאוד מזכיר בייבלייד. אוקיי, שהוא גם משלב את הדמויות הטובות, הרעות של הסופר תינגס, וגם מין סגירה כזאת, כמו מיכל כזה, שמסתובב כמו בייבלייד, מגיע עם משגר. אוקיי, ובואו נפתח, נראה מה יש לנו בפנים. אוקיי. אוקיי, זה המשגר, זו הדמות, זה החוט למשוך, ואת מי אנחנו קיבלנו כאן הפעם? זה נקרא ביג לבה וולקנו. אוקיי, מגניב שהוא וולקנו. אגב, אפשר להסיר אותו מפה ולשים כל דמות אחרת מהסדרה, וזה חלק יפה. אוקיי, שזה הכל מתאים אחד לשני. ובואו נפתח כבר את הדמות השנייה כדי לראות איך הדבר הזה גם מסתובב. אוקיי, הנה הוצאנו. הכל אגב נפתח די בקלות, כי זה בסופו של דבר כן מיועד הרי לילדים. אוקיי, הדמות הזאת שאנחנו קיבלנו פה, הוא נראה כמו איזה קטוס, ג'אנגל ריידר. אוקיי, מגדיב. אז זה שני המשגרים שלנו. כמו שאמרתי, אפשר להחליף בין הדמויות. יש פה את הבסיס הזה, נכון? ואפשר להוציא את הדמות מהבסיס. הבסיס כמובן הוא חובה, בשביל להכניס אותו לתוך נקרא לזה הדרייבר של הבייבלייד שלנו. אוקיי? והנה, ככה זה יושב. עכשיו, איך משגרים את כל הסיפור הזה? מאוד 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 בקלות. אוקיי? זה גם מתלבש בצורה מאוד נוחה. אז קודם כל אני לוקח את החוט, משחיל את זה בפנים בצורה כזאת, לוקח ופשוט מניח את זה בצורה כזאת, וזה ננעל בצורה מאוד יפה. צועקים, אני יודע לצעוק רק 3, 2, 1, גלגל אותה. 3, 2, 1, גלגל אותה. והדבר הזה מסתובב בצורה יפה. אולי נצר, וואו, הנה איך הוא העיף את השני, הדבר הזה הולך להתנגש, זה צריך לשחק את זה עם זירה של בייבלייד, או הזירות המיוחדות של הדמויות האלה, ממש ממש מגניב, הם מעיפות אחת את השנייה, וכמובן נדרש פה סרטון של בייבלייד נגד הסיקרט ספייז שלנו, של הסופר תינגס לדעתי. חברים, כמובן שהמשגרים האלה עובדים אחד עם השני, אוקיי, אנחנו יכולים גם לשגר את זה עם המשגר הזה, וגם פה אפשר לאסוף מלא דמויות, מלא משגרים, וכל הדבר הזה אקוסיסטם אחד גדול ויפה, מאוד מאוד מגניב.
וכמובן תוכלו לתת לכל דמות אחרת לרכב על המשגרים האלה. אז מה אני אגיד לכם? דבר נורא נורא חמוד, אין סוף אפשרויות, וזה רק העונה הראשונה, אנחנו מצפים לעוד הרבה דברים חמודים, וכל הדברים המגניבים האלה של ביזי טופ בחנויות צעצועים ברחבי הארץ. חברים, צפו לנו בבקשה בתגובות מה אתם חושבים על הסופר סינגס, האם זה משהו שאתם הולכים לאסוף כמונו, מה הסדרה שאתם הכי אהבתם פה, ותזכרו, זה רק העונה הראשונה, צפו לזה, עתיד מאוד מאוד גדול עם המון המון דמויות מגניבות וצורות של משחק. אם תבקשו יפה, אולי נביא לכם עוד סרטון של דברים שעוד לא ראיתם כאן, כי יש עוד מלא מוצרים שונים מהדבר הזה, אז תכתבו את הכל בתגובות למטה, זה תלוי בכם. חברים, אם אהבתם את הסקירה שלי, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא שומעים, כאן אתכם מיגל סמטו, תודה שאתם איתי, ונפגש בסיקור הבא. ביי חברים.